בליל שערה של חורף 92, בודדה המדענית הגאונה הלן פישר את החומר שממנו עשויה האהבה. פישר חקרה ומצאה שהאהבה היא כולה חומר, חומר בשם PEA, שמורכב משלושה יסודות כימיים הורמונליים, פניל אתיל אמין, חומר בצבע תות, שאפשר לבודד אותו בתוך קפסולות או בתוך צנצנות של ריבת חבושים. PEA, or phenethylamine, is the chemical of love. What happens in the brain when you fall in love is that levels of dopamine and norepinephrine, natural stimulants, go way up, and levels of serotonin go way down, giving you that obsessive thinking. So what PEA is it's what they call a neuromodulator. It's on the chemical chain towards the making of dopamine and norepinephrine. פישר זרקה לעולם פצצה מלאה בחומר, וכל האקדמיה ישר נעמדה בשורה ואמרה, וואלה, יש מצב, האהבה זה כולה חומר. איך לא חשבנו על זה קודם? פניל אתילמין, PEA, שהוא סם מקסים, מסנוור אותנו, לא נותן לנו לראות בעצם עם מי אנחנו מרגישים שאנחנו עם הבן אדם הכי נפלא בעולם. הרגשות שלנו, כמו כל העולם הפנימי שלנו, הם כולם במוח שלנו. אין לנו שום דבר מחוץ למוח, אין לנו איזושהי הילה שמסתובבת סביבנו, אין לנו נפש שמסתובבת מחוץ לגוף שלנו ויכולה לפרוח לעולמות אחרים. כל מה שיש לנו נמצא בקופסה הזאת שהיא המוח, והכל שם זה כימיה ופיזיקה. הכל כימיה? הכל כימיה. אין נשמה? לא. אהבה, שנאה, קנאה, געגועים, שמחה, עצב. כולם עשויים חומר. בכל מקרה, אחרי שבודדו את החומר שממנו עשויה אהבה, ישר התפנו להמציא לו גם ביוגרפיה. ההיסטוריה של ה-PEA מתחילה איפשהו לפני 150 מיליון שנה אצל היונקים הראשונים, אלה שהיו פעם חיידקים והפכו לדגים ועלו על היבשה ונהיו זוחלים ופיתחו דם חם והצליחו לשמור על חום הגוף שלהם באמצעות הנקה ואהבת אם. מאמי! ואחרי כל אלה הם התפנו להמצאה הגדולה מכולם, המוח. העונה הקדמית שלנו גדולה 200% מהבני דודים שלנו, השימפנזה. מה זה עושה? זה שזה נותן לנו אפשרות שיהיה לנו קשר מודע. עכשיו, בשביל הקשר מודע הזה אנחנו צריכים לגייס את העונה הקדמית. אז הסינפסים, הנוירו-קשרים בין הנאו-קורטקס והעונה הקדמית גדלים. וזה באמת העבודה שלנו, זה לגייס את העונה הקדמית. מהרגע שהוא המצאה העונה הקדמית, היה ברור שזה רק עניין של זמן, עד שהגיע אחד כמו זיגמונד פרויד, ויביא עלינו את התת-מודע. פרויד בעצם אמר שני דברים עיקריים. אחד, שחלק גדול של חוויית ההתאהבות, תחילתו בילדות, ואלמנט שני, שחלק גדול מהסיבות להתאהבות הן לא מודעות. חוויית ההתאהבות היא בעצם חזרה לחוויה הראשונה שיש לתינוק עם אמא. אדיפוס למשל, התחתן עם אמא שלו, הייתה טבועה בו מלכתחילה. היכולת לזהות את מי שקרובה לו גנטית ולהימשך אליה. Somewhere in your early childhood, you begin to build an unconscious list of what you're looking for in a partner. And then in teenage, when the estrogen and the androgens begin to really pile through the body and the sex season begins, you begin to fall in love more regularly. המשתמשים בחומר שממנו עשויה אהבה, PEA, מתחלקים לשני תתי סוגים עיקריים. משתמש נורמטיבי ומשתמש אובססיבי. המשתמש הנורמטיבי ב-PEA, התבגרות, צבא, קרס, חתונה, ילדים, צלוליטיס, חמתי, חמתה, חמותו, חמו,
המשתמש הזה ידהם לגלות בוקר אחד שה-PEA, אותה תרכובת מופלאה שהציפה את גופנו בתקופה שהתאהבנו, לפי המדענים, התרכובת הזאת תיעלם כלא הייתה אחרי זמן קצר מאוד. ה-PEA הזה, שהוא סם אהבה, נמצא אצלנו רק לתקופה מסוימת. איזה תקופה? מקסימום 24 חודשים. מינימום שעתיים. תמונת פרג' הזאת של הזוג מול השקיעה היא משאת נפש של כמעט כל אדם שאני מכירה, ואף אחד לא טורח להגיד לו שתוך זמן לא רב לא יישאר מזה זכר. יש שיא בגירושין אחרי 4 שנים. לפי פישר זה קשור לכימיקלים של האהבה. לא שהם נגמרו, אלא שהמוח הסתגל אליהם וכבר לא מגיב להם כך טוב. בז'רגון המקצועי זה נקרא דסנסיטיזציה. ואי אפשר לשמור על החומר הזה? לא, אי אפשר, אי אפשר. אנחנו לא בנויים לזה, וזה גם לא המוצלח. אנחנו בנויים להתאהבות די קצרה, שהיא יותר זיכרון להתייחמות החייתית הקדומה, מאשר לבניית משפחה אנושית. את בעיית ההתאדות ודליפת החומר ממנו עשויה האהבה אפשר לפתור בדרך מאוד פשוטה. שינוי פאזה, הבאת ילדים לעולם, דבר שמבטיח מיידית התפשטות פתאומית של תחליף סם מופלא. האדולן של ה-PEA, חומר הורמונלי לא נורמלי בשם אוקסיטוצין. ומה זה האוקסיטוסין? זה הסם שישנו ב3 מצבים. אחד זה אחרי אורגזמה, השני זה כשאימא יונקת את התינוק שלה, השלישי זה זוגות נשואים המון זמן, שבאמת יש ביניהם כבוד הדדי, אהבה, אכפתיות, ואז קוראים לזה the cuddle drug. זה הסם של הפוצ'קלה פוצ'קלה. That's funny, we should say this together. מי שבוחר לא לעבור פאזה, לא להביא ילדים לעולם כמו כל אדם נורמטיבי, לא לזכות בסם של הפוצ'קלה מוצ'קלה, אדם כזה חשוף לסכנה מתמדת של התמכרות ל-PEA. כל מי שנוטל סם יודע שבהתחלה הוא לוקח מנה מסוימת ומקבל אפקט. כדי לקבל את אותו אפקט אחר כך הוא צריך להגדיל את המינון. והוא יכול להגיע למצב שהוא ייקח אפילו מנה יותר גבוהה ולא יקבל שום מינון. זה ההסתגלות. כלומר, הקולטנים במוח לא מגיבים יותר לחומר. אז ה-PEA הזה יכול להיווצר, אבל הקולטנים כבר לא מגיבים לו. יש אנשים שבאמת מכורים ל-PEA, וברגע שמגיעים לקצה המאבק הכוח, הם בעצם עוזבים את הבן אדם שהם איתו, או מרגישים שלהיות לבד זה הדבר הכי טוב, אבל בדרך כלל מוצאים עוד מישהו, ואז מתחיל מחדש עניין ה-PEA. יש לנו דוגמה טובה בז'ז'ה גבור. יצא כבר 10 פעמים, אני חושב. אני לא זוכר, אליזבת טיילור כמה פעמים. 10 פעמים. ככה, בולטות. לא כל מתמכר ל-PEA חייב להחליף בני זוג כמו זזה גבור ואליזבת טיילור. אהבה רומנטית, שחורה, קשה, מדכאת, בלתי מושגת, גם היא מבטיחה מנה מזוקקת של PEA אשר לאונה הקדמית של המוח. אהבה רומנטית, by definition, חובה את הכישלון כחלק פנימי שלה. היא הולכת על המוחלט, היא הולכת על הבלתי אפשרי, ולכן כאשר היא מגיעה לבלתי אפשרי היא מתגשמת באופן פרדוקסלי. יש בה אובססיות, יש בה שיגעון, יש בה פטישיזם, יש בה התרוצצות. זה אהבה שהיא לגעת בגבול בצורה קיצונית, לגעת במוחלט, לגעת בטירוף, לגעת בקצוות, עם הסיכון שאפשר להישרף.
כשאתה צעיר זה טוב רומנטיקה, רק בשלב מסוים, כאשר יש משכנתה, וכאשר מתחילים הכאבים, וכאשר יש בעיות של קיום, לא יודעים הילדים, אתה זקוק למין כן כזה קטן, לפחות בזוגיות, שייתן לך את הדבר הזה, והדבר הזה אין בו שיאים, אין בו ברקים, אין בו רעמים, אבל אין בו נפילות. אז הולכים על מניה סולידית. המניה הסולידית נקראת אהבה קלאסית. את האהבה הקלאסית המציאה לפני 200 שנה הכנסייה הפרוטסטנטית, שהבינה את מה שמבין היום כל מנהל בינוני של קבוצת כדורגל. על מנת שהחלוץ יהיה פרודוקטיבי ברחבה, צריך להכיר לו דוגמנית ולחתן אותו בגיל צעיר מאוד. הבעיה כמובן, שהפיתויים בסוף המאה ה-18 לא דומים למה שמסתובב היום. הציפיות שאיתן זוג מודרני מגיע היום לנישואים הן ציפיות מאוד גבוהות ואפשר אפילו לומר לא ריאליסטיות. הבן אדם צריך להבין אותי, הבן אדם צריך להיות החבר הכי טוב שלי, אני צריכה להימשך לבן אדם הזה. אנחנו ביחד בונים דברים, אנחנו ביחד עובדים כדי לשפר את היחסים שלנו. הבן אדם הזה צריך להיות גם החברה הכי טובה שלי וגם החבר הכי טוב שלי, גם אמא, גם אבא, גם הפסיכולוג שלי, גם הרופא שלי, הוא צריך להיות כל דבר. בספר שלי על קנאה מדברת על קומונה בסן פרנסיסקו, שאיתה עבדתי, שטענו שאת כל הצרכים האלה הם חישבו שצריך 12. זאת אומרת, כל גבר צריך 12 נשים וכל אישה צריכה 12 גברים, על מנת שיספקו את כל הצרכים שיש. 12 נשים לכל גבר? 12 גברים לכל אישה? יכול להיות שבמבנה הגנטי שלנו אנחנו בכלל עכברים? פוליגמים? יכול להיות, בהחלט. אנחנו לא באמצע. לא, אנחנו לא יכולים להיות באמצע. מה אתה מאמר? אני חושב שאנחנו פוליגמים. שאנחנו עכברים. אנחנו עכברים. אנחנו יצורים מונוגמיים? לא. רוב האנשים החיים היום חיים תחת משטרים מונוגמיים. האם הם מקיימים את המונוגמיה הלכה למעשה? התשובה היא לא. אז מה עושים עם יצורים פוליגמיים ששוכנים בתוך גוף מונוגמי שנשלט על ידי חברה קפיטליסטית שרואה רק כסף מול העיניים? פשוט מאוד. מחברים את ההון עם המדע ומבודדים את גן המונוגמיה. הייתה עבודה בנברנים שנמשכה כמה שנים, שבה תיארו שיש אזור במוח שנקרא V28, והאזור הזה כנראה קשור להתנהגות מונוגמיה. הלכו ובודדו את הגן בצורה סינתטית, והזריקו אותו ויצרו עכברים טרנסגנים. כלומר, בדרך כלל העכברים הם פוליגמיים, העכברים שקיבלו את גן הנאמנות מהנברן הפכו להיות מונוגמיים. מה שאתה אומר בעצם זה שתוך כמה שנים אני אוכל לשים טיפות בתוך הכוס תה של אשתי, ולהפוך אותה לאישה נאמנה, מונוגמית. היום מה לעשות? יש לך, גילו את הגנום, ובעצם אנחנו לא טבולה רזה, אנחנו באים עם 32,000 גנים, וזה רק עניין של זמן שנגלה את הגן של האהבה, של הקנאה, של כל דבר שמעניין. זה חלק מהתפיסה הצרכנית החדשה, שרוצה לראות כל דבר במושגים של צריכה, של סיפוקים ושימושים. אתה צריך משהו, אתה מקבל את הסחורה, אתה נהיה רגוע. אתה צריך עוד מנה, אתה לוקח מהסחורה הזאת. המנה הזאת לא מתאימה לך, אתה לוקח סם אחר. יש לך תחושה שאתה שולט במושג של אהבה. בכל אופן זה מאוד מרגיע. As we learn more and more about the chemistry of the brain and the chemistry of romantic love, we will be able to help some of the people who are terribly hurt because of love. We will be able to build chemical cocktails that kill some of that obsession. אני באמת מאמין שאפשר עם כמה אנזימים לפתור את הבעיה. אם זה היה פשוט, היינו מזריקים את זה. זה חלק מהביטוח מושלם, לא? ועכשיו, אחרי ששיבטו אותנו גנטית והפכו אותנו מעכברים לנברנים, כל מה שנשאר לנו במקום לעשות רומנטיקה, זה לצרוך קצת רומנטיקה. על חשבון העסק כמובן. הוליווד, בהאמאז, יחטה, תאילנד, ספא, חנות מעבר לפינה, צימר בגליל, סוכה במדבר, העיקר לחזור לעבודה מאושר. העולם הקפיטליסטי הוא עולם מאוד תכליתי. הוא עולם שרוצה לנצל בצורה מרבית את המשאבים של הזמן, של העבודה, של הרגשות שלך. מתעל את הכל למצבים שמביאים לך הכי הרבה רווח. עכשיו, רומנטיקה מביאה לך הכי מעט רווח. אם העולם היה לגמרי רומנטי, עכשיו אנשים כל מסתכלים על הירח, סופרים את השעות עד שהם יראו את האדם האהוב,
לא היו עובדים, היו מפתחים, שום טכנולוגיות, שום תיאוריות חדשות במדע. אם אתה כל הזמן עושה בהזיות רומנטיות ואתה דואג לאגואיזם שלך, אתה לא עובד בשביל החברה, בשביל התאגיד. אז הם מסדרים לך את זה בתבניות, נגמר העניין. יש גם רומנטיקה, יש טכנולוגיה, ונאמר אמן.